עושים כולולו משובח, או צהלולים? ומה הקשר ביניהם לבין גירוש עדים ולוחמות קורדיות שנאבקות בדאש? אז כן, בדרך כלל, רק נשים מצהללות. וזה צליל ייחודי מאוד, כי הוא משלב בתוכו צליל בטון גבוה, עוצמה חזקה ורעד שמכונה בשפה המוזיקלית ויברטו. כמה הוא עוצמתי? אישה שמצהללת, איזו מילה נהדרת, לתוך מיקרופון במקום סגור, יכולה להפיק צהלול בעוצמה של כ-85 דציבלים. עוצמת שיחה בין שני אנשים היא בממוצע 60 דציבלים, אבל מדובר ביחידת מידה אלגוריתמית, ולכן צהלול יכול להיות חזק אפילו פי-18 משיחה. נראה של אוטובוס חולף, הוא חזק פי-1.5 בערך. שמורה ללוחמים שלנו. מה ששמענו כרגע זה כ-2.5 שניות של צהלולים ואחר כך דיבור רגיל של אותה הדוברת. הצהלולים הם הרבה יותר יציבים לכל אורכם מאשר דיבור רגיל. כמו כן, אפשר לראות שהתדר של הצהלולים באופן כללי הוא הרבה יותר גבוה, כ-360 הרץ לעומת 205 הרץ. התדר הגבוה של הצהלולים מחמיר את העניין אפילו יותר, וחשיפה ממושכת להם עלולה אפילו לפגוע בשמיעה. אבל זה לא באמת יקרה, כי הם עורכים כידוע רק כמה שניות. אז איך בכלל מפיקים את הצליל החמקמק הזה? זה לא פשוט, אבל בגדול, העסק קם ונופל, תרתי משמע, על נענו אינטנסיבי של הלשון. כל אחת מן הבליטות האלה מייצגת מכה אחת של הלשון, כ-8 מכות לשון בשנייה אחת. יש נשים שמזיזות את הלשון במהירות לצדדים, ואחרות מזיזות אותה למעלה ולמטה. מעבר לזה, יש נשים שמכסות את הפה עם היד בזמן של מצהללות, כדי להסיר את תנועת הלשון, שנתפסת כלא כל כך צנועה בחברות מסוימות. אבל היד החוסמת, יש תפקיד נוסף. היא יכולה ליצור חיתוכים בזרם האוויר שמשפיעים על הצליל, או אפילו לייצר מהן תיבת יהודה שמגבירה את עוצמת הצליל. בשנים האחרונות, הצהלולים זוכים לעדנה מחודשת. כמעט בכל חתונה, בר מצווה או ברית, יגיע מתישהו רגע הקולולו. אבל זה לא תמיד היה ככה. בעשורים הראשונים של ישראל, מדיניות כור ההיתוך הובילה להצנעת המנהגים הדתיים שהביאו איתם העולים בעיקר מארצות ערב והמזרח. וזה כלל גם את הצהלולים, שנתפסו לפעמים כפרימיטיביים. הייתה תקופה בארץ שמאוד התביישו בזה, אפילו מהניסיון שלי, שכשהיינו קטנים, התביישנו במוזיקה, בשפה, אז גם התביישנו בזה. והיינו מבקשים מאנשים לא לעשות את זה בחגיגות שלנו. זאת אומרת, אני זוכר שאפילו אני ככה קצת נסגרה לי הנשמה קצת כשעשו הליל בבר מצווה שלי. היום... כמובן זה אחרת, גם הדור הצעיר הוא מרגיש אחרת, ואני בעד שיעשו את זה כמה שיותר. זו כנראה אחת הסיבות שבגללן המילה צהלולים בעצמה די חדשה. המוזיקאי חיים אוליאל, איש סדרות ולהקת שפתיים, הציע אותה לאקדמיה ללשון העברית, והיא אושרה בשנת 2001. המילה היא בעצם אלכם, של צהלות ושל הילולים. ומזכירה בצליל שלה את ה... אבל כבר לפני כ-100 שנה, רבי שלום אבוחצירא, רב הקהילה היהודית של העיר קולום בשאר שבדרום מערב אלג'יריה, קרא לקולות השמחה האלה הלהולים, ויש עדויות קדומות גם לשימוש בפועל מצפצפת. בספר מסע בערב של הסופר היהודי איטלקי ואיש תנועת ההשכלה שמואל רומנלי, נכתב, בערב יובילו הקלה לבית חתנה לקול המצפצפת. אז לצהלולים יש היסטוריה ארוכה, והם בעצם באו לכאן ממקומות אחרים. הם נפוצים מאוד בעולם הערבי וגם אצל איראנים, סודנים וטורקים. איראנים זה פרסים, שחר הפרסייה. כן, אבל אני לא יודעת לצהלל. מה אני עושה? הזכור שלהם הופיע כבר במאה ה-5 לפני הספירה, בכתביו של ההיסטוריון היווני הרודוטוס. נוטה אני גם לחשוב, כתב מי שכונה אבי ההיסטוריה, כי כל התרועה בשעת העבודה במקדשים מקורו פה, כי מרבות נשי הלובים להשתמש בו ועושות הן את הדבר יפה. ההנחה היא שהלובים הם בעצם ברברים, ושהמנהג התפשט מהם למקומות אחרים. העוצמה הגבוהה של הצהלולים, שמאפשרת להם להישמע למרחקים גדולים, היא הסיבה שבעבר הרחוק הם שימשו כאמצעי תקשורת בין שבטים או כפרים שונים כדי לידע על אירוע משמח. בהמשך הדרך, נשים ישמיעו צהלולים כשגברים יצאו לשדה הקרב, כדי לעודד אותם ולאחל להם הצלחה. אבל דווקא בשנים האחרונות, הלוחמות הקורדיות הן שצהללו, כדי שיריביהן מדאעש במלחמה בסוריה ידעו שהן בשטח ויפחדו. למה? כי לוחמי דאעש מאמינים שאם יהרגו בקרב על ידי אישה, הם לא יעלו לגן עדן ולא יזכו ב-72 בתולות. גם במלחמת האזרחים באתיופיה, בין השנים 1974 ל-91, לוחמות ה-TPLF, ארגון מחתרת בצפון המדינה, השמיעו צהלולים כדי להבריח את חיילי החונטה הצבאית.
התאמסתי ל-PPLF בגיל 11-12. בגיל 15-14 משהו כזה, קיבלתי נשק והתחלתי ללחם. בגלל הגולנות, החיילים שלנו לא נפל המורל שלהם. וגם לאויב ששומעה, שנשים יש במלחם הזאת. הם יודעים, חיילות, הם חזקות. והיו מספרים בעצמם גם שתפסנו אותם בשבי, ששומעים את הקול של הנשים, היו מפחדים. לא ירחמו עלינו, ככה היו אומרים, כי הם אמיצות מאוד. ובחזרה לכאן ועכשיו. מעבר לשמחה שהצהלולים מביעים בימינו, יש גם אנשים שמאמינים שבכוחם להילחם בעין הרע וברוחות ושדים, וספציפית במקרה של הרוסין, מרחיקים את השדה לילית. יש אפילו טענה שאומרת שהרע שהם מפיקים עוזר לשמור על האדם בזמן מעברי סטטוס, כמו ברית מילה, בר מצווה. ובסופו של דבר, כשמה שעושה שמח, הוא עושה שמח. וגם זה לבדו יכול להספיק כדי לגרש כמה שדים, לא? כוללו התרבות הזאת הערבית של הצהלולים היא משהו שהיה לי מאוד חשוב, שזאת לא תהיה נטע שיכולה לבוא מכל מדינה באירופה, אלא זאת נטע שמגיעה ממדינת ישראל. הצהלולים בדרך כלל מנותקים מהם מהקשר של ריתמיקה. הצהלול עצמו אי אפשר לנקום אותו בקצב, אי אפשר להעמיד אותו על פי. אז פה להגיד, זה מין קריאה כזאת, זה גם מאוד מאוד תרם לאפקט ההפתעה והשגעון הכללי שהיה לדוד לנטע ולטוי.